אגילה ואשמחה בחסדך, אשר ראית את עניי, ידעת בצרות נפשי, ולא הסגרתני ביד אויב. העמדת במרחב רגלי, חנני אדוני, כי צר לי. עששה בכעס עיני נפשי ובטני, כי קלו ביגון חיי ושנותיי באנחה. כשל באבוני כוחי ועצמיי עששו, מכל צורריי הייתי חרפה, ולשכניי מאוד ופחד למיודעיי. רואיי בחוץ נדדו ממני, נשכחתי כמת מלב, הייתי ככלי עובד. כי שמעתי דיבת רבים מגור מסביב, בהיווסדם יחד עליי לקחת נפשי זממו. ואני עליך בטחתי, אדוני, אמרתי, אלוהי אתה. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב? נצור לשונך מרע, ושפתך מדבר מרמה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו. הללויה, הללו אל בקודשו, הללוהו ברקיע וזו, הללוהו בגבורותיו, הללוהו כרוב גודלו, הללוהו בתקע שופר, הללוהו בנבל וכינור, הללוהו בתוף ומחול, הללוהו במינים ועוגב, הללוהו בצלצלי שמע, הללוהו בצלצלי תרועה. כל הנשמה תהלל יה, הללויה. הללויה.